אשכול או קווי. אז פוליגון נרחב באזור השפלה בראשון לציון, שאין כרגע, למרות שזה לא מאוד מוקדם, אבל אין כרגע שום דיווח. נכון, זה נזכיר, זה דקה וחצי. There is no viduach. There is no viduach, everybody. Every freaking body. There is no viduach on the viduach. On the what? On the viduach. Of the Hamas. Of who? Of the Hamas. The who? The Hamas. Do you know the Hamas? Oh, pity, my dear. Do you know the Hamas? We have the Hamas over here, and Hamasing. Gilgul Nitzul, Balagan, כאן ביוטיוב. רבותיי, גילגול ניצול של יוטיוב. למה לא רואים פה את התגובות כמו שצריך? צ'אט בשידור חי. למה רואים את זה בקטן פה ולא, כאילו, מה הקטע? למה? איזה מבאס? אני לא רואה את התגובות טוב. אפשרויות, טופ צ'אט, צ'אט בשידור חי. זה לא מראה לי את הצ'אט כמו שצריך. אני לא יכול לעשות איתכם כמו שצריך. לא כיף. פשוט לא כיף. זה לא כיף זה, יאללה. למה צ'אט חרה? מה נסגר עם זה?